אני רוצה לספר לכם על מרן הראשון לציון הרב יצחק יוסף. השם זיכה אותי ללמוד אצלו בבית המדרש שלו, בתור אברך בכולל, לרבנות. וראיתי אצלו הנהגה שאני חייב לחלוק אותה איתכם. תראו, הרב, גם כשהיה ראש ישיבה וטרם היה רב ראשי לישראל וראשון לציון, היה עמוס ראשו ורובו מהרבה הרבה עניינים. היו מגיעים אליו להתייעץ, והיו עולים אליו לרגל, מחברי ספרים ורבנים ודיינים ועסקנים. זה לא יומן כי יסופר, אבל ראית על הרב את הרצינות. הרב, כשהיה יושב ללמוד, הוא היה יושב ללמוד. הוא לא היה נותן שיפריעו לו, ולא משנה מי הגיע. הרב היה כל כולו מרוכז. עכשיו, תשאלו איך אפשר להיות מרוכז כשאתה יושב מול תלמידים. וגם התלמידים הרי צריכים אותך, ואתה מחובר אליהם. ואתה בתור ראש ישיבה באמת שם את עין השגחתך על התלמידים. הרב ידע מי נמצא, מי לא נמצא, מי מאחר, מי מחסר. פלא פלאים איזו סייעתא דשמיא שהייתה לו. ולתוך כל זה הוא יושב וכותב את הספרים שלו בהיקף ובעמקות מרשימה ומבהילה. מה שהכי תפס אותי אז באותם שנים זה דבר מדהים שאין לו אח ורע, ואני חושב שאם נאמץ את זה לעצמנו זאת תהיה ברכה עצומה. כשהיו לפעמים שערות גדולות מאוד, אתם יודעים, הרב היה תמיד היה יד ימינו של מרן, והארץ הייתה גואשת ורועשת וכל מיני פרשיות וסיפורים, כל זה היה עד שמגיעים ללמוד. כשהרב היה חוזר ללימוד שלו, העולם מת, זה כבר לא קיים. הרב היה יושב לכתוב במחשב שלו את ההלכות, הילקוט יוסף שאתם מקבלים לבית. אתם יודעים כמה שעות של עמל והגיע, ימים ולילות, שהרב עמל על כל הלכה והלכה. אז פתאום היו ככה מתעסקים עם הרב באיזה נושא באמת חשוב, שהרב היה צריך להיכנס אליו, והרב היה נכנס עם כל הרמח והשסה. אבל בשנייה שהוא היה חוזר ללימוד, אתה רואה רוגע, שלווה, חדווה, שמחה. זו הנהגה שהלוואי באמת שכל אחד מאיתנו יאמץ לעצמו. כשאתה לומד, פשוט תלמד, תהיה מרוכז, שים את כל הטרדות. ואני שוב אומר, מדובר בטרדות קדושות, מה שנקרא. הרב היה יודע לעשות הפרדה. התעסקתי בנושא, הקדשתי זמן שצריך, עכשיו לומדים, זהו, לא מעניין אותי מכלום. ראשו ורובו היה שקוע בתורה. זכינו, ברוך השם, בדור שלנו למרן הראשון לציון, שממשיך את דרך אביו. אנחנו ניקח מזה הנהגה לעצמנו. לא נכניס את כל הבעיות שלנו והקשיים שלנו לתוך הלימוד. נשאיר אותם מחוץ לבית המדרש, מחוץ לגמרא, מחוץ לשולחן ערוך, מחוץ לשיעור שאנחנו שומעים עכשיו מפי הרב. וכך נוכל להיות מרוכזים ולקבל את האור של התורה הקדושה. ובלי ספק, השקיעה בלימוד, השקיעה בשיעור, ההקשבה, ההתמדה, זה גם יוריד מאיתנו המון המון קשיים ובעיות. כי הרי אנחנו מובטחים. כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. ובשם השם, נעשה ונצליח.